הלכתי לישון עם שתי גרביים וקמתי עם אחת. כנראה זה בגלל שאתה הומוסקסואל. הייתה לי תחושה שכאילו כרגע קר לי. זה מקום לא הוגן, בגלל, אני אסביר לכם למה. אני מצלם סרטנים קטנים ושם אותם באינטרנט, כי אני לא רוצה לפרסם אותם בחינם. כולנו אוהבים לאכול, כי רק אוכל באמת, באמת מוציא את החיה שלי. אמא לנמר עם כנפיים. וואו! סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה סחביצ'י. אני אראה לך מאיזה עץ עושים גיטרה. מה? אתה טמבל. פתחתי פעם משתמש באנגלית, שם סיפרתי בדיחות ישראליות עממיות באנגלית גרועה. בהתחלה היה עיבוב. או. הציעו לי להשתתף בסדרה היפה והחנון 2. אני כזה פופולרי, תוך יומיים 70 תגובות. לא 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 לא, אני צומרת אחרת, לא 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 לא. פעם הייתי מתבייש לא לצאת ביום שישי, כי פחדתי שיגידו שאני חנון. ולשחק אוקי פוקי. בעצם העובדה שאני אזכיר שמות של אנשים מפורסמים, אני אמצא דרך להשתחרר עם פה, ואז אני אקרא להם את הבגדים, לזיין להם את הצורה עד שהם ירצו למות. אני סבתא. אני לא אוהב לאכול בחוץ, אני אוהב לקנות בחוץ ולקחת הביתה. ולמה לאחותי יש 8 שדיים? כדי לרזות, בלי לעשות פעילות, המצאתי שיטה... אפשר להביא בעיה תוך כדי שאתה מצלם סרטון ואף אחד לא ישים לב. אני גם רוצה שיהיה לי אי הידיעה לפני השם. התחפשתי להולוגרמה. תכין לי פיצה חדשה עם פטריות, הוא אומר, לא, מאוחר. אבל רעמים היו. הרגע עשיתי סרטון והעליתי אותו לאינטרנט. יש אולימפיאדת חורף עכשיו, ואני רואה שיש לי 35 מיילים, תוקפם של כולם פג. פג תוקפם פם פם. פם. לא קרה כלום. אז אמרתי, גנבים כולם. וזה עבד. הקלטתי כבר 400 סרטונים ושמתי באינטרנט. היום קניתי מצלמת וידאו חדשה. לכבוד פורים הכרזתי על תחרות תחפושות, מי שהתחפש לאבא קריר. הייתי רוצה ללכת לאיזה פארק, נגיד. הרי יש לי כבר משקפיים, אבל הפעם אני אעשה סרטון קצת שונה. הפעם אני אדבר על עצמי. רעיון שהוא לא קל לביצוע. שלום, אני אבא קריר, ואני עומד לשחק גולף עם מוצרים שונים שקניתי בסופר. היום קמתי בצהריים וראיתי שיש לי אוטו פנוי ואחותי פנויה, אז מהר קראתי לה ויצאנו לדרכנו. נינת מעוננת עם חציל. אמא שלך, סבתא שלך, כל העיתונים האלה. היום אני יושב במכונית ואתם תצפו בי מנקודת מבטו של כלב שעושה ככה. היום חבר שלי שאל אותי אם אני רוצה לתרום את האיברים שלי אחרי שאני אמות. אני רוצה לאכול מצות כאלה מטוגנות עם ביצה, מצות כאלה מטוגנות עם ביצה. החלטתי להפסיק לצלם סרטונים ולשים באינטרנט. להתראות לכולם. סתם, 1 באפריל, 1 באפריל, לא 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 לא, עבדתי עליכם. להסכמה, מישהו עיף עליי חפץ. מכירים את זה שאתם לא מכירים את זה? היום אני חולה. אי אפשר להפליט, כי האנשים שומעים... צריך לעשות... המוצר הכי נשפח בעולם זה אבקת קפה. ואז הוא אמר, הוא שאל, אתה בא מחר למשחק? אמרתי לו, לא! אני מכור להימורים. אנשים מדברים. מאז שנת 2007, זאת אומרת שעכשיו 2010, יואו, איזה סרטון עתיק זה, איזה מזמן זה, 2010, אתם עכשיו בעתיד, אתם כל כך בעתיד. But as you say, life goes on. מותר לשים עגילים לתינוק? ועשיתי אפצ'י, בגלל הגירוי בריריות האף. שנייה גדולים, נועם, שנייה גדולים,
אז יהיה מכוניות ואופנועים מעפפים. לכן היום נשוחח על חמוצים. מדבקות עם סמיילי כזה, או עם כל מיני לוגוים של חברות. זו בדיחה ישנה שנוגעת בנושא מאוד כואב. סיפרתי בסרטון שזכיתי בווינר, עשיתי סרטון של 2 דקות, והעליתי אותו מיד לאינטרנט. דיברתי עם חבר, שוחחנו מעט. פעם גנבתי כוס מפאב. הייתי בפאב וגנבתי כוס. ואני מחפש דיאטה חדשנית, משהו, דרך לרדת במשקל. זה אמור להיות סרטון לכבוד ל"ג בעומר. ל"ג בעומר? הבעיה שאין מקום. אני מסוגל להזיז את הצל שלי, תראו. קצת ריכוז. זה היה קשה. איך יהיה? אני לא מבין איך יש... אתה תראה את השם שלו? אם היא לא הייתה סבתא שלו, זה היה כל כך סוטה ופדופילי. זפזופ. היום היה מאוד חם. והדלקתי מזגן. מתוך המזגן יצא אוויר קר. פעם הייתי בבית ספר. כן, הייתי בבית ספר פעם, הייתי תלמיד. שלום. אתמול חזרתי, פופ, היה לי פה מרבה רגליים כזה עם קצת רגליים, משהו חרק כזה, חרק. למה כל זה דגני בוקר? אם היה בן אדם שהפלוצים שלו מריחים כמו פיצה, הייתי רוצה להיות חבר שלו. נגיד כלב. הרקטום הוא איבר פנימי יותר. זו אוצ'י. אוצ'י בוצ'י. למה יש את תפוחי אדמה, על תפוח אדמה יש כאלה גונגילות? מרוב חום אמרתי נקבובים במקום נקבוביות. כרגע מראיינים אותי ל... למה זה? למה? יש פה את המראיין, הוא יספר, בוא תיכנס. שלום. זה המראיין שלי, רגע, לא רואים אותך. שלום, אני עומר. אני עכשיו, השיער שלי רטוב, אני... הבן צ'כי שלי רטוב, רק יצאתי מהמקלחת. World Cup, World Cup. לא רק בטלוויזיה שלי. אני אתפוס חפץ כלשהו, בגלל הסרטונים, אני מפורסם, נהייתי סלב בכל הארץ. כל הזמן מזהים אותי. גור, גוזל קטן. קטנים, יותר קטנים מאכבר. נגיד... Today I open my window. Today I went for a walk in my neighborhood. חשבתי, אם נגיד יכריחו אותי להיות בירושלים, מה שאני אעשה, אני אשים בכיס אחד כיפה. אבל מה לגבי דברים אחרים שנחוצים לי? לפעמים אני שומע חדשות ברדיו. אנשים אומרים כל הזמן חם לי, חם פה, תדליק מזגן. אבל לא סתם איתוש רגיל. היום עשיתי אפצ'י מושלם. בבוהן. ואח של קפה, הכמעט נקי שלי, לחדר שלי, אני פחות, אני כזה כולי מסתול, אני... ליפפת תפילין הבוקר, נחום? זה נקרא התקרחות. בלורית לא מחוברת. אני אחזור לישון עוד מעט. אני נראה איבק. לכבוד החג קיבלתי ומאז אני רק השמנתי. בוקר טוב, אף פעם לא קורה שאני קם בבוקר ואומר בוקר טוב, י"ז במר חשבן. למשל כל העניין הזה עם הסרטונים, מי מעלה סרטונים לאינטרנט? מה אתה, איצ'קוק? ואספר לכם, למשל אני אספר לכם שאתמול זרקתי את חברה שלי. היום נחין פלאפל. אני מלא. אחרי זה נהיינו חברים הכי טובים. מצחיק איך שבילדות אתה יכול להיות חבר טוב של מישהו שפיצצת אותו מכות. או שהם בפייסבוק, מדברים איתי. לארבעה אנשים יש חיות מחמד, וזה נחמד וחמוד. אני אסביר לכם. הנבחרת, אתה רואה, דובר עברית. בלה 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 בלה. נכון אתה דובר עברית? בלה בלה בלה. אבל הרבה פעמים כתבתי אותה, נגיד בצ'אט, או בפורום, או בפייסבוק. סתם, שיקרתי. פיצצתי חצ'קון. אני צמא. שימו לב, הוא ביה הונגרית, העיפו עלינו בקבוק קולה פעם.
ועקוף את כולם ויכנס לרופא וישאל אותו שאלה. דוקטור, זה ביטוי מעודן יותר, הביטוי המקורי זה לא שם זין. ישר תדע שאין לו מים זורמים בבית ואין לו טלוויזיה בכבלים. כיוון שחסכנו בכסף לדבר החשוב באמת. הרבה אנשים פונים אליי ואומרים לי, נועם, כי זה שמי. נועם, למה אתה מצלם סרטונים ושם באינטרנט? היורה. שמתי לב שהרבה פעמים רשום על מוצר מזון, למרות שאני אוהב את הצהוב בשקשוק. הדבר המטורף האמיתי היה שכל ה-11 שנהרגו, סרטונים שלי. בגלל זה הפנטזיה שלי זה שצהל יכבוש את כל העולם. I am want to, it's sandwich, it's sandwich, it's sandwich. נעיף חנון אחד, נשים אותך במקומו. בייבי, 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 הסתכלתי בראי וראיתי שאני שלד. ואתם רואים פה קבוצה עם בגדים לבנים וקבוצה עם בגדים אדומים. ויש מכשיר, מולי מוצב מכשיר. היום התגלחתי. פה התגלחתי עם סכין. דלת? זה לא שפן. זה בכלל לא נכון. יש דברים שממש מפריעים לי בעולם. ומיד הצטערתי על זה. כעת אני מזמין אתכם לצפות בי בצפייה ישירה, בורר. יש לי גרפ צלח, לאחר 2,000 שנה, ואני לא יודע איפה להחסן אותה. אני רואה האח הגדול, ראיתי עכשיו, ועכשיו היה את הפרק של ערוץ 2. היום יש לי יום הולדת. שנייה, קר לי בראש. כל פעם שאני יוצא מהבית, אני מנגב את הרגליים בשטיחון הכניסה. איזה קטע ענק! היום הלכתי לקנות אוכל. בגלל שהייתי רעב. הנה, אני אתן לכם דוגמה. אני עכשיו ארשום משפט כמו שהייתי רושם פעם. אני פשוט שונא אותה. מהרגע הראשון שהתחלתי לראות את התוכנית, אני פשוט שונא אותה. קיבלתי פצפצים, מתנה. בוא נע, יא הומו! בוא, יא הומו, יא שמן! כמה אנשים פנו אליי בפייסבוק ושאלו אותי, אתה חוגג סילבסטר? אמרתי להם כן.